ליד בית השמאלן באדמות ישי. איסה אמרו וחברים שלו עושים פה חסימה של אבנים על מנת למנוע מעבר למעיין. אמר לי רומי, זה בס דרך לחיילים, לא מתנחלים. תעצור אותו חייל, אתה חייב מחובתך לעצור אותו. מחובתך לעצור אותו. עזוב, אני לא רוצה את זה, עזוב, עזוב, תן לי, אני אעשה את העבודה שלי. שפתחו את הדרך מהר. תן לי לעשות את העבודה שלי. חבר. אחי, הם סוגרים אותי פה, זה מסוכן מבחינתי. תן לי לעשות את העבודה שלי. תודה רבה. תירגע. תחכו לי אירן שיגיע, המשטרה גם יודעת ועכשיו אני גם מבדל איתם. מי הגיע לחתוך אותה? לא לחתוך, מה הגיע לחתוך? תקשיב, ערבים חסמו פה חסימת אבנים, את הדרך, בא לצאת. אין בעיה, אני מתחיל איפה זה, עדיף. אני אמרתי, אם לא פותחים את האבנים פה, אני פותח את הדרך פה, אין לי בעיה, יש לי עוד דרכים פה לעמוד. רגע, רגע, מאיפה זה מי שעשינו פה? עכשיו, זה עם המצלמה, זרק את האבנים. סלח לנו רגע. סולח לכם. אני סולח לכם. מחילה. מותר לי לצלם. אתם אנשים שמותר לי לצלם אתכם. אתם בתפקיד. ואם אתם מאכילים אותו סתם ככה, אז... דונים, משטרה. לא, גם הם הסיכנו. לסרט. תסתכל, יש דרך אחת משם. שלום אחי, שתשמע עד ה... סליחה, חברים. זה בן דרך, זה בעל האדמות. צו שטח צבאי סגור. תראה לנו אותו. בבקשה, אתה יכול לחזור. מה יש לך גם אתה? תראה לנו אותו. מי המסיכנו? יש פה מפה. אני מבקש לראות אותו, שנייה. אתה לא יכול להוציא את זה ככה בלכת. תקבל את הכל. הכל בסדר. אני יודע שאני עושה את זה. אזרח ישראלי, בבקשה, אני מבקש לכולם לצאת מהמקום. בסדר גמור, אני רק רוצה לראות את הצו. צו, יש פה מפה, יש פה הכל. בבקשה. ולראות שהוא חל על המקום הזה. תראה את הצו, תראה שהוא חל על המקום. בבקשה לעזוב את המקום. Yeah.